ואש יצאה מאת אדוני, ותאכל את החמישים ומאתיים איש מקריבי הקטורת. ואף על פי כן הצטווה משה את מחטות החטאים האלה בנפשותם, ועשו אותם ריקועי פחים ציפוי למזבח, כי יקריבום לפני אדוני ויקדשו. ויקח אל עזר הכהן את מחטות הנחושת אשר הקריבו הסירופים, וירקעום ציפוי למזבח זיכרון לבני ישראל. ופרש רשי זכרונו וברכה, כי קדשו המחטות באסורין בהנאה, שהרי עשאום כלי שרת, החטאים האלה בנפשותם. שנעשו פושעים בנפשותם, שהם נחלקו על הקדוש ברוך הוא. ובגמרא אמרו, החטאים האלה בנפשותם, מהו בנפשותם? שנשמתן נשרפת וגופן קיים. ועוד אמרו שם, בנפשותם שנתחייבו שריפה על עסקי נפשותם, ציפוי למזבח. תניה, מניין שמעלין בקודש, עולה לי רעיון, בסיעתא דשמיא, שהם נעשו ציפוי למזבח, אז הם קדשו ונעשו ציפוי למזבח. כשהם ציפוי למזבח, אז הם מרגישים את כל החום כל הזמן. למרות שהם קדשו, אבל הם נשרפים כל הזמן. כי הם מרגישים את כל החום שיש על המזבח. ושם המקום שלהם לצפות אותם. ועוד אמרו בנפשותם שנתחייבו שריפה על עסקי נפשותם ציפוי למזבח. תניה, מניין שמעלין בקודש, דכתיב עשו אותם ריקועי פחים ציפוי למזבח, כי יקריבום לפני אדוני והקדשו. בתחילה תשמישי מזבח, ועכשיו גופו של מזבח. ועוד אמרו אתם, ומנלן שאין מורידין, אמר רבי, ואמר קרא, ויקם משה את המשכן. ומנלן דמעלין, ואמר קרא את מחטות החטאים כדי לעיל. והרי אנחנו לומדים מכאן דבר נשגב. נשגב ונורא. שהמחטות שהקטירו בהם החטאים האלה בנפשותם שנחלקו על השם, ושנתחייבו שריפה על עסקי נפשותם, ועם כל זה נצטווה משה להרים את המחטות כי קדשו, באסורין בהנאה, שהרי עשאום כלי שרת. ומי הם שעשאום כלי שרת? החטאים האלה בנפשותם. גם בשעת ההקטרה הם היו חטאים. כי הלא הקטירו כדי לקיים את מחלוקתן על הקדוש ברוך הוא. ולא עוד אלא שנצטווה משה לעשותם ציפוי למזבח. כלומר לעלותם בקודש. בתחילה תשמישי מזבח, ועכשיו גופו של מזבח. ולא עוד אלא שכל עיקר ההלכה של מעלין בקודש מכאן לומדים. שמן המשכן לא לומדים, אלא רק שאין מורידין. וזה שמעלין, רק מכאן אנחנו לומדים. מקדושתן של אלו המחטות של החטאים בנפשותם. בהרי לפנינו גילוי בסוד קדושת המחשבה. שיתכן, ובמחיצה אחת עם חטא חמור שאין כמותו, שעל ידו יורדים חיים שעולה, תשכון גם קדושה בתוך תוכה של הטומאה. ומחשבה זו קדושה כל כך, עד שעל ידה יקדשו הכלים, שאף שבהם שירתו את היצר הרע וחטאו אז בנפשותם, אבל כיוון שגם חשבו מחשבת קדושה לשמיים, קדשו הכלים האלה ונעשו כלי שרת, כאותם הכלים שהם כלי שרת למזבח. ולא עוד, אלא שנצטוו לעלות אותם בקודש, ותחת שהיו רק תשמישי מזבח, היו עכשיו גופו של מזבח.
כי יקריבום לפני השם ויקדשו. ויש להתבונן, כי כפלה התורה, מה שכבר נאמר בפסוק הקודם, וירם את המחתות כי קדשו, שהוא טעם על ההרמה מבין השריפה וזריעת האש מהם, שלא יניחם שיסרפו כי קדשו, מפני שעשהום כלי שרת. בפסוק של החרם על הציווי, בעשו אותם ריקועי פחים ציפוי למזבח, שחזרה ונתנה טעם התורה כי יקריבו מפני השם ויקדשו ויהיו לעוד לבני ישראל. ראינו שמהמקרא הזה דקי קדשו לא שמענו, אלא שיש בהם קדושה, אבל לא שיש בהם מעלה של קדושה כזו שדינם לעלות בקודש, שמתשמישי מזבח שהיו אצל המקטירים יעשו לגופו של מזבח. לפיכך אמרה תורה כי יקריבו לפני השם ויקדשו, כלומר במעלת קדושה כזו שדינם גם להעלות בקודש. סיום הכתוב, ויהיו לעוד לבני ישראל. לכאורה, הרי אינו עניין להד המעלין בקודש, ואם כן, מה עניינו בנתינת הטעם למה שעלום בקודש? למה אתה צריך להגיד, ויהיו לעוד לבני ישראל? שהרי רש"י, זכרון לך פרש, ויהיו לעוד לזיכרון, שיאמרו אלו היו מאותן שנחלקו על הכהונה ונשרפו. וילמלא פרשה התורה את מעלת קדושת מחשבת מחשבתם של החולקים האלה, היה באמת עוד מקום לומר כי מה שנכשלו מפני שלא היו קדושים כל כך, ולפיכך לא עלתה הקטורת שלהם לרצון, אבל אחרים שהם קדושים יותר יוכלו לחלוק על הכהונה וימצאו רצון מאת השם על ידי הכתרתם. אז זה בא התורה וגילתה מעלת קדושת מחשבתם בכתרתם, עד כדי כך שחל בהם הדין של מעלין בקודש. ויתר על כן שם עשהום רק לכלי שרת. בא הקדוש ברוך הוא העלה קדושתם שיוצאו פוי למזבח. כלומר גופו של מזבח. וכיוון שהם עם כל קדושתם הנשגבה והעליונה נכשלו ונשרפו, הלא יהיה לאות זיכרון לבני ישראל שאומרו אלו היו מאותן שנחלקו על הכהונה, כלומר גם אלו שהיו קדושים כל כך שאין מעלת קדושה שהיא עולה על מעלתם, גם הם נשרפו. ואז יסתם הגולל על המחשבה שיש אפשרות לחלוק על הכהונה, ויהיה חולק מי שיהיה אחד דתו לשרף. על פי זה מדויק מאוד לשון הגמרא במנחות, שהילפותה מהפסוק הזה דמעלין בקודש, ובא כל הפסוק דכתיב ועשו אותם ויהיו לאות לבני ישראל. זאת אומרת מתחילה מעד סוף של הפסוק, שלכאורה הרי הלימוד של מעלין בקודש הוא רק מהרשע של הפסוק ועשו אותם ציפוי למזבח. ולמה הביאו גם את הספר דקרא ויהיו לאות לבני ישראל? אבל לפי מה שנתבהר זה מבואר יפה שעיקר האות לבני ישראל הוא באמת מהמעלין בקודש, כי רק הוא הזיכרון לבני ישראל למען השלו יקרב איש זר להקטיר כתורת לפני השם לא יהיה כקורח ועדתו, כאשר דיבר השם ביד משה לו. כלומר, כי זהו הזיכרון לבני ישראל, שלא יעלה על דעת שום אדם בישראל, בכל הדורות לחלוק על הכהונה, ולא יעלה על דעת איש זר, שלא מזר אהרון, להקטיר כתורת. כי כבר ניסו לעשות כן קדושי העליון, שעל ידי קדושתם זכו, שכלי שרת שלהם יעשו גופו של מזבח, וגם הם עם כל קדושתם נשרפו. הקשה הרמב"ן, כי קדשו, קדשו המחתות, במסורים בהנאה שכבר עשהום כלי שרת. הקשה הרמב"ן, זכרונו לברכה, ולא ידעתי הטעם הזה, שהרי קטורת זרה הקריבו, וזה שעשה כלי שרת להקטיר בחוץ באיסור, אינו מקודש. אבל יש לומר כי בעבור שעשה כן על פי משה, היו קודש. אז למה פה זה כן קדש? יש לומר כי בעבור שעשה כן על פי משה, שמשה אמר לנו לקחת את המחתות, אז הם היו קודש. כי הם הקדישו אותם לשמיים לפי שחשבו, שהאלוהים יענה אותם באש.
ותהיינה מחתות האלה כדי לשרת בו אל מועד לעולם. אז זה הטעם למה אלה כן קדשו. והנה מה שיש לנו להתבונן בפרשה הזו ולעמיק בה, הוא שהנהגת המשפט האלוקי, השיקול והערכה השמימית של מעשי האדם, הם כדרך שאנו מצלמים את תופעות הטבע. צרק, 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 צרק. מה שנתפס במצלמה, זה מה יש. אתה לא יכול להגיד שזה איננו, הנה זה. רואים. הנהגת המשפט האלוקי, השיקול והערכה השמימית של מעשה האדם, כדרך שמצלמים את תופעות הטבע. כמו שבצילומים מקבלים ומבליטים ומגלים את האורות והצללים, את הבליטות והשקיעות שמעצמים בהופעה החיצונית, כך צילום שמימי של נפשו ורוחו של האדם. כל מחשבותיו הצלולות, כל רחשי יצרו, כל יצרי תת נפשו המסותרים, הכל מצטלם, הכל משתקף, הכל נרשם בגנזי הדין וחשבון השמימים. נקודות הרע שבטוב ונקודות הטוב שברע, חוטי הפיסול שביריעות הנהרגות על טהרת הקודש, גם חוטים דקים של מגמות יושר המשתרבבות לפעמים אל בדי השעטנז והתומה. אין מצווה מחפה על עבירה, ואין עבירה מחבה מצווה. הכל ברור ונפרד, מסויג ומנותח לפי אורו יתברך שמו עד דקה מן הדקה. והכל מעורך ומושקל, ואין שכר ועונש מעוקבים על אף מעשים מוסתרים שבמוסתרים. רע בטוב או טוב ברע, הכל נידון וצפוי. השם צופה הכל ורואה וידון את האדם על כל חלקי קטן שבכל תנועה וזיז. הרי אנחנו רואים מעשה קורח. כל אלה שנסתבכו ונמשכו אחריו, הכתוב קורא להם רשעים וחוטאים בנפשותם. והם ירדו לטמיון ונעבדו לעולם. מכל מקום, כיוון שהיה במעשים שלהם איזה שמץ של מחשבה וכוונה טהורה, כגון במעשי ההקטרה, שהם אמנם נועלו להאמין שהם נבחרי השם, והשם יענה כי הם הצדיקים, ככה הם האמינו, שמץ של מחשבה דקה תורה נזרקה בכל זאת בהקטרתם, ובזכות זה נתקדשו הכלי שרת בקדושה ידועה. אפילו כי האש של הכלים הייתה זרה ומתועבת, וצריך היה להרחיקה ולזרותה מחוץ, ואפילו שכל מעשה התקוממות והמריבה על משה היה בתומעת הגאווה וההתנשאות יסודה, בכל זאת, בכל זאת, בכל זאת, נשתרבבה כאן איזה חוט דקיק של כוונה לשם שמיים, שהועיל שכלי השרת התקדשו במעט. איזה חשבון מדוקדק, לא יאומן כי יסופר. אמנם שעין הבשר ודם אינה מוכשרת למחנה כזאת, אבל לאורו של הקדוש ברוך הוא הכל מצטלם, אפילו כל חלק וחלק דק מן הדק, הכל מובלט ומובחן, ואין שכחה ואין התעלמות מלפני כיסא כבודו. והלא נראה שמשה רבנו ביקש מהקדוש ברוך הוא, אל תפן אל מנחתם, והלא הם חוטאים ורשעים כאלה, ומשום מה צריך לבקש לא תתקבל המנחה והתפילה שלהם,
אלא כיוון שהיה בהם איזה נדנות של מחשבה כלילה לשם שמיים. משום כך הוא התאמץ משה בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא שלא יקבל את תפילתם מנחתם. ותפילתו של משה בדרך כלל הייתה כל כך איתנה. ומטרת התפילה הייתה לדחות חוט דקיק אחד של כוונה מקודשת שנתוותה אל מסכת גדולה של מחשבה בלתי טהורה. כמו חוט אחד של צמר שפוסל את הפשטן, החוט אחד של פשטן שפוסל את כל הצמר, וזה שעטנז, ככה פה אפילו חוט דקיק של מחשבה טובה שנערק בתוך מסכת הבלופים, השקרים, הרמאות, הגאווה, הקנאה וכו', גם זה יכול למנוע מההוכחה הניצחת שמשה צודק. כי אם השם יפנה אל מנחתם, יכול להיות שלא יתברר האמת. מכל הנזכר לעיל עלינו ללמוד. מחובתנו לרכוש את ההכרה על מציאות בפעולה בלתי פוסקת של צילום אלוהי בכל רגע ורגע שמחזר אחרינו. זה לא לוויין שרק רואה, אתה מבין פה ושם, זה לוויין שחודר לתוך נבחי הנשמה, לכל מחשבה, לכל הרגש קל שבקלים, לכל פנייה, לכל נגיעה, מפרק את הכל לחלקיקים דקים, מנתח אותם ומעלה אותם במאזן הטוב והרע. מה ששייך לטוב הולך לטוב, מה שלרע לרע, הכל מנותח בזמן אמת בכל רגע נתון. אז מה תועיל לאדם ההסתתרות והתחפושת שלו בשעה שהצילום חודר ופועל בכל ההוויה וקולט ורושם את כל נבחי תנועות הנפש? מציג ומבליט את הפרצוף של האדם לעיני כל הבריות ולכל העולמות. מה יועיל מה שאתה מסתיר את הדברים? אז כמה שחשוב שאדם יהיה פיו וליבו שווים, כי אחרת אתם יודעים, התרגום למטה בעולם האמת, זה לא שמתרגמים את מה שאתה אומר, אלא משמיעים מה אתה אומר ומתרגמים מה חשבת. כשאמרת מה חשבת, יואו, איזה תרג'ום זה. זה משהו שעוד לא היה דבר כזה. אתם תארים לכם, אדם מדבר, ובכלל לא מתכוון. בעזרת השם אני אבוא, אני לא יכול להבטיח, אני בעזרת השם אבוא. כשהוא סגור על זה שהוא 99% לא יכול לבוא, אבל הוא לא רוצה לקשל בראשונו, אז הוא אומר, אני לא מבטיח, אבל אני מקווה שאני אבוא בערב. לא מבטיח. וזה אחרי שהוא למד שעל הן הן ועל לב לב, בכל אופן נשארה לו מעמידה קמצוץ קטן של הבטחה במקום שלא צריך להבטיח, בפרט שאתה יודע שהסיכוי הוא מועט, אז לא לטוע באדם אשליות שווא. זאת אומרת, כל בן אדם צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא חודר לתוך נבחי הנפש של האדם. רואה אותו שקוף, שקוף, הכל שקוף, כל העולם הזה שקוף. אדם חי לו בדמיונס, שהוא חכם, הוא יודע להסתיר, הוא יודע זה. הרי גם במעלליו התנקר נער. כבר כשהילד מתחיל לזוז, כבר יכולים, מי שהם בעלי הבחנה, יכולים להגיד מה יהיה בסופו של זה. אז אם בני אדם יכולים להיות ניחנים באפשרות, לבחון דברים, לצפות דברים, להבין דברים, חכם רואה את הנולד, אז הקדוש ברוך הוא ממציא כל הנמצאים. הוא לא יכול לראות ולבחון ולבדוק, והרי הוא לא עושה עוול.
וכל הרגש וכל תזוזה חייב להיות לשקל, אחרת אם אתה לא מביא את זה, אתה עושה את זה על בערך, אז זה לא צדק, זה לא משפט. אז בשביל שיהיה צדק, חייב להיות מעקב צמוד. אז ממילא כל רגע אתה מצטלם, לא במצלמות חיצוניות כמו שיש ברחובות, במצלמות פנימיות. היום יש מצלמות שמחדירים בדם, מעבירים מצלמה בתוך העורקים, והיא הולכת שמה, והיא מגלה לזה שבחוץ הוא רואה אם יש גידול, אם יש משהו, אם יש זה, זה. מצלמות קטנות כמו קפסולה, שהם עוברים ככה בכל הזה, וזה וזה וזה, וככה וככה. אצלנו כל הזמן עוברים חלקיקים קטנים של צילומים כאלה בכל רגע נתון, למחשב העולמי, והכל נרשם. אי אפשר לברוח מזה. ואחרי זה יהיה הסרט הגדול או הצגה הגדולה. עתיד הכל יתפרסם לעיני כל. כל אחד עם החרטות שלו. מי הוא היה באמת? מי אתה? פלוני אלמוני. מי אתה? הפלוני אלמוני. הפנים האמיתיות של לוס חרטטוס. איי, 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 איי. ואז בן אדם צריך לדעת שלא נצטרך לבוש ולא לקלם, שיציגו לפנינו אלפי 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 צילומים שמשקפים את כל הצללים והאורות שבנפש. ויתן השם, מי ייתן? ייתן השם, ונרו יאיר על ראשנו תמיד, וראו כולם כי שם השם נקרא עלינו, אמן ואמן. רבי חנניה.